היית באמת רואה שהוא משתלט עלייך. נראה לי שהיית, לא היית, בסדר, השנת, סיפורים. את מבינה כזה קצת, אבל את לא רואה איך הוא משתלט עלייך. עכשיו אני חוזר ואומר לך עוד פעם, תביני, כל הרע שיש לך בחיים, מהמחשבות, מהטרדות, מהרצונות, לא יודע, מה שזה לא יהיה, תלוי בכך. אני לא נגד הרצונות, אבל אני נגד זה, אם אני צריך להיות נגד משהו, כי אנחנו מדברים, אני צריך להיות בעד ונגד, אז אם אני נגד משהו, אני נגד זה שאת חושבת שהם מחויבים. עכשיו, והקטע שאת חושבת, והקטע שלה, אני חושבת שהרצון הזה מחויב, הוא מופיע לך במיליון מקומות, ואם את לא תלחמי במקומות הקטנים, הוא פשוט יכסח אותך במקומות הגדולים. ימשיך לכסח אותך. אני לא מבינה איך אני מורה להתנגד אם בא לי, גם כמו שאמרתי לך, הדברים שעובדים על אוטומט שאני כאילו שמה לב, ואחרי זה אני משלמת איזה מחיר כבד, אבל אם בא לי איזה רצון מסוים שהוא מחייב אותי, אני מרגישה שהרצון הזה מחויב. אני לא יודעת איך להתנגד לרצונות כאלה. אבל הנה, עכשיו לדוגמה נגיד דיאקט. אמרת, דיאקט וטעית. אמרת נגיד רצון שמחייב אותי, שאני מרגישה שאני חייב. זאת אומרת, מחייב אותי זה מוחלט. אני מרגישה ש... עכשיו איך להתנגד? איך מתנגדים לרצון? איך מתנגדים לרצון? על ידי, אל צחקי אותה לא יודעת כלום. על ידי שאת שואלת עצמך, מתבונן פנימה, למה אני רוצה את זה? בא מישהו, אומר לך, את חייבת לי. למה את אומר שאני חייבת לך? בא מישהו, אומר, את פושעת. למה את אומר שאני פושעת? נכון? איך מתנגדים? אם אחרי עוצרים אותך, אומרים לך, את אומרת, למה אתם אומרים את זה? אומרים לך, כי עשית, אבל למה אתם אומרים שעשיתי? כי... אבל למה אתם אומרים? אבל הנה יש וידאו, אבל זה לא אני, למה אתם אומרים שזה אני, נכון? את אומרת, למה, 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 לכסח אותם, כל פתעלה שאומרים לך, ויהיה למה, נכון? אמת? עכשיו, מה שאת צריכה לעשות את האמת האמיתית, ברגע שבא לך איזה רצון, שאת חובה שהוא משתלט עלייך, תתחילי להרביץ לו עם הלמה הזה. למה אתה רוצה את זה? למה? והוא יגיד לך, כי... אבל למה? כי אז מה? אז מה? למה? למה? אז מה? מה אתה רוצה? אני אלך מפה. אומר לי, מה זה כי? כי ככה וזהו. אתה, אבל יש לך בסוף בחירה. כי אם אין לך בחירה, אז אין שאלה גם כן. אז למה אני תמיד בוחרת את הצד הזה של ה... למה אני תמיד נכנעת? כי אולי לא נמאס לך לסבול. את רוצה את התשובה הזאת? לא נשמע. אולי טיפשה? וזו התשובה הזאת. כולה את עובר חכמה. ואת כל כך חכמה שאת רוצה לסבול, ואת משקרת לך, שאת לא רוצה לסבול. לא, זה לא ממש משנה. זהו, זה לא ממש משנה. אני אסביר לך מה פתאום, מה אכפת לי למה, מה אכפת לי איך נפלת לבור, שאלה איך הוציאים ממנו. נכון. את רוצה לתת דוגמה לסיטואציה, לדברים קטנים, הכי קטנים. אני מנסה לחשוב. שראים בינך כמחויבים. ושאת קולטת שזה לא מחויב, ואת אומרת, לא, לא, זה מחויב, ואת כאילו זורמת עם המחויב הזה. עכשיו, יש מקומות שיש לה, שאת מנגישה שיש לך בחירה. נכון. ושאת בכל זאת מזלזלת. זה, האמת שזה קורה המון. המון. קורה המון מה? יש מקרים שאת מנגישה שאת לא יכולה להתנגד. אבל בטוח ב-100% יש מקרים שאת מנגישה שאת יכולה להתנגד. טוב, נו, יאללה, עוד אחד, יאללה, בסדר, נגיד שזה מחויב, לא קרה כלום. נכון. זה המקום של הפשע. נכון. אין לי עכשיו דוגמה קונקרטית לדבר הזה, אבל נגיד לך מה כן. אני מתבלבלת בעניין ש... בגלל שזה כבר מתחיל, אני כבר לא יודעת מה, כאילו מה הוא בסדר ומה הוא לא בסדר. לא הבנתי. מה הרצון שהוא בסדר, ומה הרצון שהוא בסדר? לפני שאת עברת קדימה, את הבנת מה אני אמרתי לפני שנייה? כן. מה הבנת אותי? מה הבנת? מה שאמרת. מה אמרתי? לא זוכר מה אמרתי. אתה דיברת על ה... אתה נבחר בולבלת. לא, אני אמרתי שיש מקרים שבהם... אוקיי, שאני מזלזלת. לא, אבל אמרתי שיש מקרים, כי יש מקרים... יש מקרים שיש יכולת להתנגדות. יש רצון שמשתלט עלייך, ואת אומרת, אני לא מסוגלת. נכון, יש מקרים שאני מזלזלת. אבל יש מקרים שאת חובה בחוויה, אני יכולה להתנגד, ואת לא מתנגדת. נכון. תראה, אני גם לסיגריה יכולה להתנגד. גם לסיגריה. אבל אני נכנעת.
את חובה בחווה שאת יכולה להתנגד. כן. אז למה את משקרת אותי ואומרת, אני לא יכולה להתנגד? אני התכוונתי, לא יכולה להתנגד. התכוונתי. למה את משקרת? שאלת אותי, את מבינה? לא יודעת. כל מה שאני בא להגיד, אני לא שהברדק מתחיל, הברדק מתחיל במקרים שאת מרגישה, וואלה, אני הולכת להסתבך פה, אני לוקחת אפשרות, הופכת אותה למחויב. אני מקצינה, אני מנפחת. אני לא אומרת לעצמי את כל האמת, אני משקרת עצמי ואת מזלזלת. תקשיב, אני מבולבלת מכל הסיפור הזה. במה? אני לא מבינה, אני לא... הנה, תשימי לב עכשיו לדוגמה, אתה אומר מקצינה. לא. לא מבינה. באמת, רק לא מבינה. ככה אני מדברת. אבל אני מסביר לך שזה בדיוק הסיבה שרע לך. מה, על הלא מבינה? לא, את כאילו מציגה את זה כאילו רק לא מבינה. לא, תקשיב. דברי ברגוע, תראה, אני מבינה מה את אומר באופן יחסי, אבל יש דברים שלא מבינה. אצלך זו אני מבינה או אני לא מבינה? אוקיי. מה אוקיי? נכון. אני אתן לך דוגמה, מעכשיו, הנה, מעכשיו, בשיחה. לא, אתה עכשיו... לא מבינה. מה קרה? לא מבינה כלום? זה נכון, הקיצוניות הזאת. או מבינה או לא מבינה. אבל שניהם לא אמת, אתה פה לא באמת מבינה, ואתה פה לא באמת לא מבינה. אבל את תמיד אומרת... זה כל הנושא הזה, אני אגיד לך את האמת, הוא מבלבל אותי. מה מבלבל אותי? מה? כשאתה מדבר על עניין של הרצונות המחויבים... אין באמת רצונות מחויבים, בואי נחסוק לך את זה, אין שום דבר מחויב פה בסיפור. אוקיי, אז הרצונות שאני מחייבת, אז לכאורה כל דבר שאני עושה, כל רצון שצץ לי ואני פועלת, אז הוא סוג של מחויב. לא בהכרח. למה לא אבל? השאלה איך את חובה אותו. אז אם למשל אני רוצה ללכת להתקלח, אז יש לי רצון שהוא מחויב, אז אני הולך להתקלח. השאלה איך את חובה אותו. אתה יכול להגיד אני חייבת, אתה יכול להגיד אני רוצה. אני בוחרת לחייב אותו. אני יכולה להגיד אני רוצה, אבל אתה יודע, כאילו, אני יכולה להגיד אני רוצה, בסופו של דרך להתקלח. ואם אני לא אלך להתקלח, זה יפוך למחויב. זה יעשה לי סבל. לא נכון. יפה. זה פה שיקרת, ביעשה לי סבל. תקשיב, בסופו של דבר, זה סיפור שלך מול עצמך. כי אם, תראי, אני לא עובד עליך בסיפור הזה, ואם אני עובד עליך, זה בעיה. אבל אין לזה פתרון. תראי, בסופו של דבר, יש מצב שבו את קמה בבוקר, את אומרת, אני רוצה לחיות, רוצה להיות בריאה, רוצה להרוויח כסף, רוצה זה, אבל בלב שלך, את יודעת שבאמת, באמת, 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 את לא רוצה כלום. שמבחינתך, אפשר לא לחיות, לא להרוויח, למות ברעב, למות בצמא, למות ביסורים, הכל. Okay. עכשיו, זה משהו שהוא רק מול הלב שלך, זה רק מול עצמך, זה לא מולי, זה לא מול העולם, העולם לא יכול לראות את זה. אבל זה משהו שלך מול עצמך. עכשיו, הרעיון זה להגיע למצב שאת הולכת ואוכלת כל בוקר ארוחת בוקר, אבל בלב שלך, בחוויה, באמת לא אכפת לך למות ברעב. ואיך את מגיעה למצב שבאמת לא, ואת בוחרת ללכת לאכול ארוחת בוקר, את בוחרת. אז למה לבחור? כי ככה בא לך. לא, אל תשאלי אותי למה לבחור, תשאלי שאלה אחרת. איך להגיע למצב שלא אכפת לי לגוד ברעב? מה אכפת לך בשביל מה לבחור? אל תבחרי, למה ככה בא לך? לא אכפת לך למה לבחור, אז אל תבחרי. את לא יודעת למה לבחור, אז תבחרי לא לאכול ארוחת בוקר. לא, אז ככה בא לי, אז אם בא לי למשל סיגריה, אז ככה בא לי. את לא הבנת. סבבה. השאלה היא אם בחוויה שלך את חובה, באמת את חובה שמבחינתך להיות בהפך של הרצון. כאילו, אתה מתכוון, אני מבינה... בסוף תעשי מה שבא לך, אבל השאלה איך את חובה את זה. מה שאתה אומר. שכל פעולה בעצם להבין באמת, אבל להבין מול עצמך. ברור שזה מול עצמי. לא יכולה לספר סיפורים לאף אחד, זה רק הלב שלך. שיש לי תמיד האפשרות לא לעשות אותה וזה בסדר. זאת אומרת שזה מושלם, לא בסדר, המילה בסדר תחליפי לי מושלם. זאת אומרת שזה אפשרי. אז בעצם מה שאתה אומר זה מה שאני אומר. אבל כל הרצונות, כולל כולם, לא חוץ משלושה. אני עובדת באופן מוחלט לגבי כל הרצונות שלי. זו האמת. זאת האמת, נכון. כל הרצונות, החל מהרצונות.